של ספגטי והמים לא רותחים, מה דעתך להדליק את האש? כי זה מה שכולם עושים. בוא קבור לכלב, בוא קבור לכלב, זהו עצם העניין. לא זה עצם של הכלב, ולכלב בית מזמן, טוב איזה עצם העניין. אם אשתו לפעמים מתעוברת, אל תאמר שהוא תחרה, אבל אם ביתו לעתים מעוברת, אל תקרא לו אם אתה מטפס למעלה וקופץ ממקפצה, טוב יותר לברר קצת קודם, כי אם יש מים בברכה. יושבת עצומה ואומללה, שב לידה יהיה בסדר, כי זאת בטח אישתך. ואם דרכת בתוך דבר שכלב לפעמים משאיר, בקטר את הנחלי ושמור נתן.